Jeder Jid liegt die ganze Kreuz zu. Jeder Osten ist eine Teure, liegt die ganze Teure. Im Heim schreibt, ein Osten ist eine Teure, connecten sich mit der ganzen Teure. Ja, ich habe Shiru azois vela meto es menais luai ve yatu olha kis viruha esa shiru azois vela meto es menais. Torah udvar Hashem Yerushalayim.
שמחת גילה יש יש שמחת מילה יש יש אתו כבודו עוד באתר באתי כבודו חוק ונתן זכאי כבודו עוד באתר חנון כבודו עוד באתר ותן אני במדבר היה לי בי חמרמר וקרה זלצה ואמר שמחת תורה יש יש שמחת מצווה יש יש שמחת חתה יש יש שמחת קלה יש יש כבודו חוק נתן כביר כבודו עוד באתר לעד כבודו חוק נתן מלך כבודו עוד באתר שמחת תורה יש יש שמחת מצווה יש יש שמחת רינה יש יש שמחת חתנים יש